יש לוויין שמקשר אותנו עם כל הארץ, כל רחבי הארץ. הלוויין הזה, עשינו חשבון, כמה יש שומעים? 20,000 בישראל יושבים ושומעים את השיעור הזה. כמעט אין שיעור כזה בכל התבל. זה שיעור, שומעים אותו 20,000 בישראל. חוץ, מה ששומעים בחוץ לארץ. גם בחוץ לארץ יש שומעים. בארצות ערב אפילו, יש שומעים. יהודי אחד מקזבלנקה אמר, לי יש לוויין ואני כך וכך מבקש דבר פינוני, בקש. הוא שומע אותו בקזבלנקה. בתוניס שומעים. רפאל כהן, שם של רבי רפאל כהן, היה בתוניס, הוא רואה בג'רבה, שמע הלוויין, ובמוצאי שבת שמע ושומעים. ברוך השם, יש בזה זכות הרבים. כל מי שיש רוצה לעשות זה, להשתתף בזכות הרבים. הלוויין הזה עולה כסף, זה לא בחינם. עולה 70-80 אלף כל שבוע, כל חודש 70-80 אלף שקל. טוב, מאיפה נביא את הכסף הזה? אם אנחנו לא יעזרו לנו כל אחד ואחד, לכתוב לכל הפחות איזה התחייבות שכל חודש ישנה בזה דבר. כדי שיעזרה לנו, שנוכל לעמוד בזה. זה זכות הרבים. כל אחד ואחד שיכול לעזור, חייב לעזור. ברוך השם, יש להם ישראל. כולם אוהבים את התורה, אוהבים את המצוות. ורוצים גם כן שיזכו בזה גם הרבים. זה לא נעשה רק במקום הזה. נעשה בשביל כל ישראל. ברוך השם. והלוויין הזה, זה אותנו כסף. זה לא עושים את זה בחינם. בזק, משלמת על זה כסף, זה עולה להם הוצאות. לכן אני מבקש מרבותיי, כל אחד ואחד יתרום הוראת קבע, בשביל כל חודש וחודש, מדי חודש בחודשו, שיוכל לעזור לנו בנטל הזה, של הלוויין, בתיקון המצוות. זכות הרבים תלוי בכם. כל המזכה את הרבים, אין חרמה על ידו. אדרבה, זכות הרבים תלוי בו. לכן כל אחד ואחד מכם, אני מבקש, גם איתכם, גם אם אתם יכולים ככה להשפיע על אחרים, שיתרמו בשביל הוראות קבע מדי חודש וחודשו. כל אחד כמה שיכול. אנחנו לא בחיים איזה סכום מגוון, כל אחד כמה שיכול. כאשר ידו משגת, וזו מצווה גדולה, וזה זכות הרבים. 20,000 שומעים דברי תורה. איפה יש? רבבות. מחמד שובה השם רבבות אלפי ישראל, שומעים דברי תורה. ברוך השם. במקום שילכו לטיולים, במקום שילכו למקום אחר, באים וכולם שומעים. יש אנשים, וזה בזול. היום כל אחד שרוצה לעשות בפעם פרטי אפילו. קודם הם עושים רק בית כנסת. עכשיו הוזילו את זה. ב1,200 שקל, עושה חד פעמי, עושה לוויין בבית שלו. ואנחנו כל מוצאי שבת, פותח את הכפתור, שומע את הכל. ושבבית שלו, הוא עושה מה שהוא רוצה. ובינתיים הוא שומע את כל השיעור. כמה זה חשוב, כמה זה טוב. כן? ברוך השם, יש מה שאומר, אלפים שומעים את הדברים האלה. וכל אחד ואחד, זכות הרבים תלוי בו. כל אחד יתרום בשביל הוראות קבע. אני מבקש מכם, כל אחד ישפיע על חברו, יעשה הוא בעצמו וגם ישפיע על חברו, כפר ועדו ועד ביתו. תזכו לשם רבות, נעמות שטובות, יוסף השם עליכם כאחים 1,000 פעמים, אמן כן רצון.